בוקר טוב לכולם, קריאת התורה, פרשת במדבר. להצלחת כל עם ישראל, השבת החטופים, להצלחת כל החיילים. שיהיה לעילוי נשמת הרב אליעזר כהן בן יפה, כמובן אביו של מורנו הגאון הרב זרע כהן שליט"א שהלך לעולמו השבוע. סוד אלוהים חיים. מה זה פיני? זה היה על במדבר, מה קרה? זה מכוון, פשוט זה נתפס. נתפס רק. התקציבה של איציק היה מכוון בול. בספר של איציק היה מכוון. אז תוציא את של איציק, תחזיר את זה, תוציא את של איציק. זה היה על במדבר. קודם ודור תורה וזאת התורה ששם משה לבני ישראל, תורה ציווה לנו משה מואשם, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, ברוך אשר בחר בנו. ברשות הכהנים עמוד ישראל בכבוד, לי לי לי. מה, עבר כבר חודש? עבר חודש? עובר מהר החדשים, עוברים מהר. אבי החתן יעלה בכבוד. השם עמכם. השם. ברכו את אדוני מבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו שמו. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני. ברוך שמו. שמו. אמן. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני באוהל מועד בחג לחודש השני בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים לאמור שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם לבית אבותם במספר שמות כל זכר לגולגלותם מבין 20 שנה ומעלה כל יוצא צבא בישראל תפקדו אותם לצבאותם אתה ואהרון ואיתכם יהיו איש איש למטה איש ראש לבית אבותם הוא טוב.
יצחק בן חנה, הוא ואת אמו חנה בת אסתר בריאות איתנה רפואה שלמה ואשתו שרה, ואת הילדים, את החתן, אליה בן שרה, שיזכה בהצלחה בהכנות החתונה. אמן. בית נאמן בישראל. אמן. הכל יעבור בקלות. אמן. אמן. ואת שי דוד שיזכה לחתו בקרוב, ואסף חיים, שזה נעשה, יזכו לחתתם בקרוב. אמן, והבת. לכל מי שאלות ליבם, לתורה בריאותה פרנסה טובה, חודש טוב מוצלח. אמן. בשורות טובות, כן יהי רצון ונאמר. אמן, חזק וברוך. لا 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 ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ואלה שמות האנשים אשר יעמדו איתכם, לראובן אליצור בן שדאור לשמעון, שלומיאל בן צורי שדי ליהודה נחשון, בן עמינדב ליששכר נתנאל, בן צוער לזבולון אליאב, בן חילון לבני יוסף לאפרים, אלישמע בן עמיהוד למנשה גמליאל, בן פדצור לבנימין אבידן, בן גדעוני לדן אחיעזר, בן עמישדי לאשר פגיאל, בן אוחרן לגד אליסף, בן דאואל לנפתלי אחירה, בן עינן אלה קרואי העדה, נשיאי מטות אבותם ראשי אלפי ישראל הם. חזק וברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו, תורת אמת בחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני ברוך ברוך שמו. אמן. אברהם מצווה ויעקב שמותיו ואברהם אלחנה הוא ואת עירית עד לאבא לכם יובל וכל לכבוד ברוך על שלום. עבור שעה לכבוד כל לכבוד התורה במשרד זה לכבוד ערב ראש חודש סיוון. משרד הזה ימלא כל משעות ליבם איתו. אמן, אמן. תאונות בקרוב. אמן. הצלחות במשפט בעזרת השם. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. אדוני אלוהינו מלך העולם
אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויקח משה ואהרון את האנשים האלה אשר נקרבו בשמות ואת כל הקהילו באחד לחודש השני, ויקלדו על משפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, לגולגל אותם כאשר ציווה אדוני את משה ויפקדם במדבר סיני. אדוני תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך הוא ברוך שמו, אמן. גדל והתקדש מרבה. אמן. ועלמא דיברה חילותי והמלך מלכותי ועצמך חוקני ויקרא משיחי. אמן. וחייכון וממכון ופעדי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. שמי רבה יברך מעולם ועולמי עלמיה. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה וריחו. אמן. אלא מכל ברכתה שירתה שבחתה ונחמתה דם מרם בעלמא ואמרו אמן. אשר ישרת הדברת טוב השם ישמן טוב ביום ממד יום ולדו מרחם על כל בריאותיו יחוס יחמוד וירחם הנפש אורות אשר נפטר ושתו מן העולם. רפאל הכהן בן דבורה. גם אליעזר כהן בן יפה, הבן של מורנו הרב זמיר כהן שליטה, שהלך לעולמו השבוע. אביו של מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה. שלחתי לו כן, אשריכם. בטח, שכבה בטח. לאיש מי שצריך. כמובן שהיום השיעור יהיה לעילוי נשמת אבא שלו, הרב אליעזר רוח השם תניחם בן יפה. כולם מוזמנים, שיעור מאוד מיוחד. תודה לנו וזה רבני רצון ונאמר אמן. אשתך נמצא ואחוב ונחם הכל ואתה תחוס. חמוד לכם הנפש ראש ברילה אישה מרת רומיה בת נדרה איתה בת שושנה שויה בת עליזה מיליה בת פרננדה. רוח השם תניחנה בגן עדן הן וחום לא תישא לשוכבות כי מאריכה להביא לו וכני עצור נאמר אמן. תהיו נשמת יוסף בן רוזה, חי בן תמר גם שלמה בן רוזה, וראובן בן צדיקה. גדה ואתה ונינה במהרה חתן טוב לנכדתי עדי בת סגלית. גלית, תזכה בעזרת השם להקים בית נאמן בישראל אמן. גם חנה בת שושנה ורשל בת אסתר, אברהם בן סלמה ויהודה בן אסתר. חודש טוב מוצלח בשורות טובות וכן יהי רצון ונאמר אמן. שתבד מעל הרב חזק וברוך. להשם מי שברך ורוצה לבוא חזק וברוך. מברך את פרנס השבוע דדי מיוחס בן מטילדה ואת אחיו איציק וכל משפחתם. זכות תורת תגן באדם לעילוי נשמת אביהם יהודה בן טוב, הרוח השם תניחנו בגן עדן. אמן. זכות תורת תגן באדם וכן יהי רצון ונאמר פרנס הילדים עודד בן דינה דניאל גבסו בן רחל. זכות תורת תגן באדם בריאות הפרנסה טובה צריך בכל מעשה ידיהם נחת מהילדים וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב וישמור וינצור וירפא תזכירו את החולים. דניאל בן רותם ואריאל בן ורד. והרפוק דובר משושנה. אין נערפנה להם, אין נערפנה להם, אין נערפנה להם לשלום. אין יהי רצון ונאמר אמן. שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב את כל הקהל הקדוש. הם, את כל המשתתפים בשידור והמשתתפים, הם נשב ילדיהם. שתפו כמה שיותר. וכל אשר להם, זכות התורה תגן באדם בריאות, להם פרנסה טובה צורך מעשה ידיהם. כל המשתתפים תבוא עליכם הברכה. אתם לוקחים אתם חלק בזיכוי קלות הרבים. בעיתם ובזמנם, ופרנסה בערב וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. שני הלכות בפי הרב יהודה שלג שליטה. טוב, ראשית צריך לזכור שהיום זה ערב ראש חודש סיוון, וביום הזה יש סגולה נפלאה לקרוא את תפילת השלה הקדוש לחינוך הילדים. היום ערב ראש חודש, תפילת השלה הקדוש להצלחת הילדים. מופיע בסידורים, מופיע במשכן שילה בחוברת, ואפשר כמובן במדיה למצוא את זה, תפילת השלה הקדוש, לקרוא את זה גם האמא, גם האבא, כל מי שיכול לקרוא, גם הסבים והסבתות יכולים לקרוא, להצלחת הנכדים והנכדות. סגולה נפלאה וטובה לחינוך הילדים.
אנחנו היום בערב ראש חודש סיוון, במנחה לא אומרים תחנון בגלל ערב ראש חודש, ולא אומרים תחנון עד י"ב בסיוון, 12 יום, לא אומרים בהם תחנון. 7 ימים זה התשלומים לחג, ושלושת הימים הבאים זה ימי ההגבלה. משה רבנו אמר לעם ישראל להתכונן לקבלת התורה, אז כבר התחילו להרגיש את החג, אז זה משבת, בעצם ב' בסיוון, ב' ג' וד', וה' זה כבר ערב חג, ועוד 7 ימי תשלומים לחג, אז עד י"ב בסיוון כולל י"ב, לא אומרים וידוי ולא אומרים תחנון. כמובן שבערב חג צריכים להסתפר, מי שנהג לא להסתפר עד ערב שבועות, אז ודאי וודאי שאסור לו להיכנס עם שיער לחג, אלא חייב להסתפר כדי להיכנס לחג בצורה מסודרת ויפה לכבוד החג. דיברנו לגבי המנהג שאוכלים מאכלי חלב בחג השבועות. צריך ביחד עם זה לשים לב שלא עוברים על איסורים, כי מכיוון שאנחנו אוכלים גם מאכלי חלב וגם מאכלי בשר, אז צריך לזכור שיש הלכות על ההפרדה בין בשרי לחלבי. בין חלבי לבשרי דיברנו שלפי הספרדים לא צריך להפריד בזמן, רק צריך לנקות את הפה, את הידיים, להחליף מפה אם אכלת עם מפה ויש על המפה פירורים, לשטוף הידיים מהשמנונית אם אכלת גבינות ונגעת בידיים וכדומה, ולעבור לארוחה בשרית. אבל יש עוד הלכה. אם אדם רוצה, חלק אוהבים בשרי, חלק לא רוצים לאכול בשרי, רוצים לאכול חלבי. ויש, האישה הכינה ברוך השם את כל הסוגים וכל המבחר. בדרך כלל הגברים רוצים לאכול בשרי, והנשים יותר רוצות לאכול חלבי. עכשיו הם רוצים לאכול באותו שולחן, אלה יאכלו בשר ואלה יאכלו חלב. האם הדבר הזה מותר? אז כתוב בשולחן ערוך, שולחן שמגישים עליו בשר וחלב, אפשר להגיש באותו שולחן, כמובן לא ביחד, אבל באותו שולחן, פה בשר, פה חלב, הגשה מותרת, אבל אכילה על אותו שולחן אסורה. למה? כי כשאתה מגיש, בן אדם בא ולוקח בצלחת שלו, אז הוא יודע, אני עכשיו אוכל בשרי, אני לא אקח גם חלבי. מדובר על אדם ששומר תורה ומצוות, אז הוא יודע, הוא לא יבוא לערבב. לא מדברים פה על כאלה שלא שומרים. אדם שומר, אתה יודע, יש פה על השולחן גם בשר וגם חלב, אני רוצה לאכול בשרי, אני אקח רק בשרי. אבל כשאדם אוכל בשולחן, פה זה כבר בעיה אחרת. למה? כי דיברנו על כך שכשאדם מתחיל לאכול, הראש מפסיק לעבוד. הוא נכנס לסעודה, הבטן עובדת, הראש לא עובד. אז הוא אוכל בשר, ולידו יושב חבר שאוכל פלטה של גבינות. ואם הוא חבר טוב שלו, אז הוא ככה בטעות אוכל גם מהצלחת שלו. ולכן, באכילה צריכים לעשות הבדלה. בהגשה אפשר לשים את שניהם על אותו שולחן. באכילה צריך להיות הפרדה. כי באכילה אדם לא שם לב, כשהוא אוכל הוא לא שם לב מה קורה איתו, ועלול בטעות לאכול יחד עם הבשר, לקחת מהחבר שלו, או מהילד שלו, או מאשתו, מהצלחת, חלב, ולאכול. עכשיו, מה צריך לעשות? אם אדם בכל זאת רוצה, האישה רוצה לאכול, עם הילדים לאכול פיצה, או פסטה חלבית, והבעל רוצה לאכול עוף. שניהם אוכלים עכשיו סעודת חג. זה פה והוא פה. כדי שלא יבואו לטעות, צריכים לעשות עיקר. כמו הגרוזיני הוא מתנהג. צריכים לעשות עיקר. מה זה עיקר? לשים משהו על השולחן, גדול, בולט וניכר לעין, שלא אמור להיות על השולחן. לשים איזה אגרטל או איזה ספר גדול שלא אמור להיות, ואז העיקר הזה גורם, רגע, למה יש פה את הספר הזה? שלא נבוא בטעות לאכול אחד מהשני. למה? כי אחרת בן אדם באמת עלול לטעות. גם בהלכות טהרת המשפחה, בני זוג שאוכלים ביחד, אפילו שלא אוכלים בשר וחלב, אבל בזמן שהם אסורים, שהאישה לא טהורה, אז גם מופיע ההרחקה הזאת, צריך לשים איזה סימן, כי הארוחה גורמת קירוב. כן? אדם אוכל, הוא לא שם לב מה קורה איתו. וגם שם צריך לעשות איזשהו עיקר, שלא יבוא לאכול אחד מהצלחת של השני, שלא יבוא לידי קירוב. אז אותו דבר, אבל פה זה יותר חמור אפילו, כי פה זה בשר וחלב, ואנשים פחות נזהרים מזה. לכן פה צריך עיקר אפילו יותר גדול, שיבלוט, שידעו שמי שאוכל בשר לא יאכל
לילדים או לאשתו מהצלחת שלהם בטעות משהו חלבי. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן, חזק וברוך. אין לו מנוחה. כן חברים, הערב שיעורו של מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה, כן, של הרב ראובן זכאים. כולם מוזמנים הערב, שיעור מיוחד, מורנו הרב, חשוב לו מאוד שכולם יגיעו כמה שיותר. שיעור מיוחד לעילוי נשמת הרב אליעזר הכהן בן יפה, אביו של מורנו הגאון הגדול הרב זמיר כהן שליטה. זה כל מי שיבוא, חשוב מאוד שמורנו הרב עושה מסירות נפש למען כל הציבור. במשך שנים הוא הגיע כל שבוע, מוסר שיעור, זיכוי הרבים הגדול ביותר שיש. ועכשיו זה הזמן שלנו לבוא להשתתף בשיעור המיוחד הזה עם הרב ראובן זכאים, שיהיה לנשמתו של אבא שלו, הרב אליעזר בן יפה. רינה רגב, ברכה והצלחה. זיו בטיטו, ברכה והצלחה. זהבה שרם, שבת שלום גם לך. היום בערב כולם נפגשים בשעה 8:30 בשידור, שידור המיוחד היום, פה מרמת אביב. יוני אגם, ברכה והצלחה לתמרה אגם. איתן אליהו, ברכה והצלחה. חברים, חשוב מאוד מאוד שהערב כולם ישתתפו בשיעור, שיהיה לעילוי נשמת אבא של מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה. חשוב מאוד כולם שיבואו, מי שיכול להגיע לרמת אביב, לבוא לשיעור, מי שיכול לשתף, להשתתף בשיעור, בשידור, תבוא עליכם הברכה. שיעור מאוד מיוחד, איך לזכות לילדים צדיקים וטובים. אמן. רגע. סיד של יוסי עכשיו ביקש את הבר מצווה. אמן. וקובו הללויה. הייתי בניחום האבלים בירושלים ושמעתי כל כך דברים נפלאים על אבא של מורנו הרב, דברים פשוט מדהימים. שהיה 70 שנה גבאי של בית הכנסת מוסאיוב, גידל דור תלמידי חכמים, היה מוסר שיעורים בישיבת בני ציון, גם הגבאי, גם החזן בבית הכנסת מוסאיוב. ממש שמעתי כל כך הרבה תשבחות, ומה הפלא שיצאו לו ככה 4 בנים, תלמידי חכמים, גאונים, ראשי ישיבות, כמובן הרב סבדיה, ראש אב בית דין שלנו פה בתל אביב, ושאר האחים ראשי ישיבות, כמובן מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה שמזכה את הרבים. שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, לעילוי נשמת אליעזר בן יפה, אליעזר כהן בן יפה, שנשמע רק בשורות טובות בעם ישראל בעזרת השם. שיהיה לכולם ערב ראש חודש טוב,
מחר כמובן שידור חי, גם הלל וגם קריאת התורה, לכבוד חודש סיוון, שיבוא עלינו לטובה, חודש מתן תורה, שבזכות התורה הקדושה, עם ישראל ידו על העליונה, שנזכה לשלום, שלום בתוכנו, כמובן, יותר חשוב מכל שלום אחר, קודם שיהיה בתוכנו שלום, שנשמע רק בשורות טובות, אוהב אתכם, ברכה והצלחה לכולם.